מולו, נכון? מה שלומך? איך ישנתן? סומטליש, דנה נאצ'ו, נומטליש. דנה. אני חמוטל, וזו שרה. אנחנו יודעות שאתם מאוד עייפות, אז היום יש לנו יום קצר. באנו קודם כל לוודא שאתם בסדר, וגם להסביר לכם קצת על הבית שאתם הולכות לגור בו. קצת על הגז, חשמל, אמבטיה, שירותים. בקיצור, על הכל. נו, תתרגמי לה. سوا متليش زاري ود باتشرو ود زي متانو سلافيتو نيتا لنا لا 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 سلا مكارير لا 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 سلا سو باتشرو لا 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 לא, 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 סורני. לא, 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 לא. הנה, קודם תנש. בקש תנש. נסו תתערר גאוס כמי הלו. אנשי?